זה לא נזלת, אבל זה מחלה כמו... מחלה כמו כל מחלה. מחלה נפש, מחלה של הנפש, שהנפש חולה. בחולון זאת השנה התשיעית שאנחנו בתוכנית עמיתים מקיימים אירועים במסגרת אירועי חודש בריאות הנפש, שמטרתם העלאת המודעות החברתית, ניעור הדימוי הנחות שדבק בנפגעי הנפש, והנגשת טיפול עבור אנשים שמתמודדים עם פגיעה נפשית, אבל עדיין לא העיזו לפנות ולבקש עזרה. אנחנו נעשה כזה משחק, אתם מכירות את התוכנית הכל עולה? אז יש שם משחק ששמים את הראש בתוך תמונה, והבן אדם צריך לנחש מהדמות הזאת שהוא נמצא בתוכה, נכון? אנחנו נעשה משהו דומה, עם תפקידים חברתיים. איזה תפקידים חברתיים אתם מכירים? פורמני. סתומה. פש. נכון, מה הפוך לזה? במסגרת אירועי ההסברה של החודש המיוחד הזה העברנו סדנאות לארבע קבוצות של תנועת הנוער העירונית בחולון. עודם אדום, פרחה. עודם אדום, פרחה. אוקיי. כל קבוצה עברה שתי סדנאות, במסגרתן דיברנו על תפקידים חברתיים, סטיגמה והיכרות עם מתמודד מהתוכנית ששיתף בסיפור חיים. תכונה בולטת, רק שתדעי. זה לא תמיד. זה יכול כאילו לבוא לידי ביטוי זה שהוא גם מראה את החיצוניות, אבל גם משהו חיצוני. עכשיו אני אשאל אתכם, כשאנחנו בעצם מדברות על תפקיד חברתי, מי קובע? מה חשוב לי? החברה, הסביבה של הבן אדם קובעת מה זה תפקיד חברתי, לפי מראה. לפי התנהגות. מי שתשים נגיד שחור, ממש. מה? אז כאילו תהיה גותי. זאת אומרת, הבגדים, הלבוש עושים את התפקיד החברתי? בוא ניקח דוגמה למשל את תפקיד חברתי. תזרקו כל מה שעולה לכם, פשוט לא להיות. אני תקני כואב. מה זה סטיגמה? אין משהו שהחברה מכירה. משהו שהחברה מגדירה, ואיך שהיא מגדירה בן אדם. אתם מסתכלים על מישהו, אתם ישר אומר לכם דברים בראש, על מה הם קרים. בן אדם אוספת כמה מזוג אינפורמציות, ומזה אני מנסה להם. כאילו, גם מבלי לנפות, גם זה יכול להיות אני יעד כל מיני אנשים שאת לא יודעים מי הם. אתם יכולים לזהות חולי נפש בחוד? לא. אני שר. אני משתתף בתוכנית עמיתים כבר קרוב לשש שנים. תמיד בבית אמרו לי, למה אתה לא כמו אחיך הצעיר? למה אתה לא יכול להיות כמו? אז באמת יש הרבה מאוד הגדרות וכל מיני, מגוון תסמינים של המחלה שאיתה אני מתמודד. אני מאובחן עם סכיזופרניה שהיא פרנואידית, וכשהתפרצה אצלי לראשונה ואובחנה אצלי המחלה הנפשית, אז הייתי בן 21 אז, כבר אז הוצאתי מן הכלל, בעיקר על ידי ההורים שלי, שלא קיבלו את זה שהבן שלהם מאובחן עם מחלה נפשית. לקבל הקשבה זה לא דבר מובן מאליו. כל מה שחשבתי כילד וכמתבגר שאני יכול להפסיד בגלל שאני אדבר, אם אני אלשין בכיתה או שאני אספר לקבן בצבא, לא רק שקרה בדיוק ההפך, אלא הדברים התווספו. חברים הכי טובים שלי, לא מזמן סיפרתי להם שאני גם מתמודד עם מחלה נפשית והם מקבלים אותי. השלמתי בגרויות והלכתי לאוניברסיטה והשלמתי את התואר. איך זה להיחשף מול בני הנוער עם הסיפור האישי שלך כל פעם? זאת אומרת שאת השאלה הזאת אני נשאל לא מעט, ותמיד התשובה שלי היא אותה תשובה. החשיפה דורשת הרבה מאוד כוחות וגם אומץ, אבל אני גם מקבל חזרה הרבה מאוד כוחות, גם בזכות ההקשבה ובזכות פידבקים שאני זוכה להם. אז נוצר איזה סוג של איזון. כל אחד מכם, אנחנו מזמינים אותו ליצור מסכה, בעצם מחולקת לשניים. חצי אחד מהמסכה, תיצרו כשאתם חושבים על מה חשבתי על חולה נפש לפני שנחשפתי. ובחלק השני, מה אני חושב עכשיו? אחרי ששמעתי קצת, אחרי שדיברנו על זה טיפה, על מה זה סטיגמה, מה מתוך זה עובדות, מה מתוך זה זה סתם כי ככה אומרים, כי ככה שמעתי, מתוך הדברים שגיליתם ששר סיפר את הסיפור האישי שלו וחשף אותו בפניכם. אנחנו מאמינים שהנוער הוא זה שיכול ליצור שינוי בסטיגמה שהדבקה באנשים שמתמודדים עם קשיים נפשיים ולהפוך את החברה שלנו לסובלנית וטובה יותר.
עמיתים היא יוזמה של משרד הבריאות והחברה למתנסים. התוכנית פועלת בקרב הקהילה למען שילובם של מתמודדים עם פגיעה נפשית, מתוך אמונה בכוחם ויכולתם לתרום לקהילה ולקחת בחלק.